המספרים האלה על המסך הם לא סתם מספרים, אלה תוצאות אמיתיות מקמפיין גוגל אד של לקוח מאושר עם חיוך מאוזן לאוזן, שפשוט לא מאמין שזה קרה לו. אחרי שנים של עליות וירידות בעסק מקרטע, הוא סוף סוף ממריא בקצב מטורף והמחירות לא מפסיקות. לא הרבה אנשים יודעים את זה, אבל 65% מהלקוחות מחליטים אם לרכוש שירות מסוים, בעיקר בגלל העיצוב של האתר או עמוד הנחיתה שלכם. והם מגיעים להחלטה הזאת ב5.5 השניות הראשונות. לכן חשוב למקסם את מספר הצפיות וההקלקות על ידי ניצול מקסימלי של התקציב שלכם. לידים איכותיים, עלות המרה נמוכה ו-CTR גבוה הוא בדיוק מה שהעסק שלכם צריך כדי לנסוק. חשוב להתנהל בצורה מדויקת ושיטתית כדי להגיע לתוצאות כאלה. אז אם גם לכם יש עסק שגורם לכם לדפיקות לב מואצות ולהישאר ערים בלילה, אל תצטרפו לסטטיסטיקה של המוצרים והשירותים הגאונים שאף אחד לא שמע עליהם מעולם. אתם צריכים לוודא שיכירו אתכם ואת המוצר או השירות שלכם. פשוט שילחו לנו הודעה ונדאג לחזור אליכם ולגרום גם לכם לחזור לחייך על בסיס יומי.